לא שאלת למה קוראים אסטרולוגיה אסטרולוגיה. אתה שאלת משהו ספציפי על אסטרולוגיה. זאת אומרת, שאתה חושב שיש לזה השלכה על חייך. אני חושב שיש אסטרולוגיה ומשהו, על פי אסטרולוגיה, נוצרת כימיה בין אנשים. כן, הבנת מה אני אמרתי. איך זה מתקשר? כן, לא, זאת אומרת שאם שאלת על זה, זאת אומרת שאתה חושב שזה משפיע על חייך. אני רוצה לדעת אם זה משפיע, אני לא חושב. אתה רוצה לדעת אם זה משפיע? לא, זה לא משפיע. איך לא משפיע? למה שזה כן משפיע? כי אנשים, אוקיי, אז למה אנשים מייחסים לזה משמעות? יש אנשים מאוד חכמים שכן מייחסים לזה משמעות. יש אנשים שמייחסים משמעות להרבה דברים בחיים, אבל לא בהכרח שמשפיעים עליך. מה, כל מה שאנשים חושבים שמייחסים לזה משמעות זה משפיע עליך? אנשים טוענים שזה משפיע. אסטרולוגים למילה. מה אכפת לך? מה זה קשור אליך? שמה משפיע? בוא נניח שאסטרולוגיה נכונה. נניח שאסטרולוגיה היא אמת לאמיתה. איך זה משפיע עליך? איך זה משפיע עליי? שאתה בוקש בחורה. כן. משם. יכול להיות שגם, כאילו, מנסה זה בין היתר, אבל אני כאילו... מה כשאתה בוקש בחורה? שאתה בודק אם מתאימה לך או לא לפי אסטרולוגיה? מוזרה כמו שאתה חושב. לא, זה לא מוזרה. אתה בחוסר ריכוז מוחלט. לא, זה הוא אמר בכלל. אתה לא עושה את זה. הוא אמר. טוב, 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 טוב. חברים, כן יבי אנשים. כן יבי אנשים. זה לא יכול להיות גבר ואישה. תתרכז איתי. איתי, הוא לא מעניין, גם הוא לא, אוקיי? איתי. הוא עין, הוא הפך לכלום, אוקיי? הלאה, דבר איתי. מה הסיפור שלך עם אסטרולוגיה? מאז ומעולם זה עניין אותי. כאילו, כי אתה... מאז ומעולם? איך שנולדת? עכשיו התחלת... בוא נגיד, מגיל 6, לא מאז ומעולם. 6? מה קרה בגיל? אני לא זוכר מן הסתם את היום מדויק שבו זה התחיל לעניין אותי. אבל מגיל... זה חשוב לדעת, כי באסטרולוגיה הכל תלוי בתאריכים. אני יכול לצחק על מה אתה, כאילו, אם זה... אבל זה פשוט, אני חושב... אנשים יוצאים קשרים מסוימים. כשאם אני מושך את השיחה הזאת לכיוון של להסביר לך שזה לא משנה. בהיבט מסוים, אסטרולוגיה זה קשקוש, בסדר? בהיבט אחר זה נכון. עכשיו, אם האסטרולוגיה אומרת שמישהו, שהכוכבים שולטים בך, בסדר? אז גם אם היא לא נכונה, יכול להיות שמישהו אחר שולט בך. נגיד שאני אגיד לך, לא הכוכבים שולטים בך, אלוהים שולט בך, המציאות שולטת בך. וזה דרך אגב יותר הגיוני מאשר שהכוכבים שולטים בך, בסדר? אבל בסוף זה משנה בבוקר? שאתה קם בבוקר, אתה קם, אתה עושה מה שאתה רוצה, כאילו, מה זה קשור בכלל? אבל למשל, אומרים למשל, שבן אדם שנולד למזל כזה, יש לו תכונות... נניח שזה נכון, מה זה משנה אבל לך? נניח שעכשיו אתה הולך ואתה פותח תכונות, אדם שנולד בתאריך זה וזה, יש לו תכונות של... איזה תכונה דומה? תכונה, אני לא יודע, אבל זה משנה מהמקום של... תענה לי, אתה הזכרת את הסיפור של התכונות. איזה תכונה לדוגמה יכול להיות שיש לך בגלל שאתה נולדת בדרך מסוים? תכונה שלך, נגיד דם למשל, פזיז למשל. פזיזות, לא, בוא נגיד פזיזות. אוקיי, בוא נגיד שאתה, עכשיו אני אסטרולוג, אתה בא אליי, אני אומר לך, אתה פזיז. נניח. ונניח שאתה פזיז. מה זה משנה עכשיו? מה זה שינה לך שאתה יודע שאתה פזיז? מה זה משנה לך? מה אכפת לך? אבל יותר קל לך להתמודד עם עצמך. ברגע שאתה יודע מי אתה ואיזה תכונות יש לך. כן, איך זה עזר לך להתמודד עם עצמך? זה מודעות. מודעות עוזרת. מדהים. איך זה עזר לך? לא הבנתי. מה זאת אומרת? אתה מודע לאיך קוראים לך? כן. זה עוזר לך בחיים יותר טוב, כי אתה יודע איך קוראים לך? לא, אבל אם יש לך... הוא קוראים לך בשם אחר, יש לך לך. אם יש לך יודע שאתה פזיז, זה יכול לעזור לך. כי אז אתה תרצה לעשות משהו ותגיד, רגע, אני מודע לעצמי שאני... בבסיס שלי, יש בי פזיזות. אז רגע, אני אחשוב פעמיים, אני אבחן את זה ממקום אחר. אבל זה אתה יכול לעשות גם בלי שאגידו לך שאתה פזיז, לא? אז זה דוגמה, יכול להיות למלא דברים אחרים. תראה, אם אתה לדוגמה חושב... תרכז איתי. אם לדוגמה אתה חושב שאתה מחליט החלטות ושאתה לא מרוצה מהתוצאות, אז תחליט להיות יותר בשיקול דעת לפני שאתה מקבל החלטות. אבל זה לא קשור לזה שמישהו אומר שאתה פזיז מדי. הרי בוא נגיד שאני פזיז, אבל אני מרוצה מהתוצאות, אז מה למה שאני אשנה את זה שאני פזיז? זה המשיך להיות פזיז, מה אכפת לי? אבל אתה
בסוף אתה מחליט אם להיות פזיז או לא, לפי אם אתה מרוצה, מה התוצאות של הפעולות שלך, ואם אתה חושב שיותר שיקול דעת יעזור. אבל מה זה משנה שמישהו מחש את הפזיז? כן, אתה יודע, נולדת בתכונת אופי של פזיזות, אז מה? מי אמר שזה רע? אולי זה יותר טוב. מי אמר שזה טוב? אולי זה יותר רע. אמרתי שזה רע אותו. נו, אז מה זה משנה לך? זה עדיין מעניין לדעת מאיפה הדברים האלה מגיעים. איזה דברים? האופי שלך, איך שתראה את העולם, איך שתתנהל מול אנשים. מה זה משנה לך אבל מאיפה הם מגיעים? אתה עכשיו נגיד, קם בבוקר, לא קם בבוקר, נגיד שאתה עושה תאונה. אין לך יד, זה משנה לך איך היא קרתה? מי אשם? כך, עכשיו צריך להתמודד עם הסיטואציה, זה לא אכפת לך מי אשם בזה. אלא אם כן אתה חושב שזה איכשהו השפיע עליך. בוא נגיד שנגיד לך, אתה יודע, מי שאחראי לתכונות אופי שלך זה השמש. אז? שום דבר, פשוט נושא שאותי מעניין. לא, אל תתאמם לי. אני מתאמם. למה זה מעניין? אוקיי, זה מעניין אותך? באמת, אני לא יודע למה. אותי מעניין משהו אחר, למה זה מעניין? כדורגל מעניין אותי, אני לא יודע למה. יש סיבה, אבל. נכון, יש סיבה, משהו תודעתי, אני לא יודע. אז בוא תנסה למצוא. אולי זה בכלל אסטרולוגי שזה מעניין אותך ולא משהו אחר, גם זה יכול להיות. מה זה? אולי זה? אולי זה בכלל המזל שלך ברמה האסטרולוגית שהנושא של האסטרולוגיה מעניין אותך ולא נושאים אחרים. המזל שלי ספציפית כאילו שמעניין אותי? יכול להיות שהתאריך לידה שלך קבע שתתענק באסטרולוגיה. אני חושב שמה שמעניין אותי פשוט זה מה שהופך אנשים למה שהם. מה זאת אומרת מה הופך אנשים למה שהם? שיש בן אדם שהוא... מעניין אותך אנשים או מעניין אותך לגביך? מה מעניין אותך יותר? וואי, יכול להיות שגם וגם. באמת, אני לא יודע איפה אני שואל את השאלה הזאת, אבל נדמה לי שמן סתם זה קודם כל אני, כי כל אדם הוא במרכז של עצמו, אבל גם האנושות, בקחת האנושות באופן כללי. כאילו, יש אנשים שהם א', ב', ג', ד', ואומרים שזה קשור, כאילו, ליום והמקום שבו הם נולדו. אבל מה זה משנה לך? תקשיב, בסופו של דבר, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני מנסה... תגיד לי, יכול להיות שיש אלוהים. כן, יכול להיות שיש אלוהים. וזה משנה לך? כן, משנה. מה זה משנה לך? כי זה איזושהי אמת, או לא אמת. מה זה משנה לך? איך זה משפיע עליך? אני לא יודע. אפשר לשאול שאלה רק מתוך עניין במשהו? חייב שזה משפיע עליך ישירות? כן, יפה אמרת. אם אתה שואל שאלה, כנראה שזה משפיע עליך איכשהו. עכשיו תביא לי רק איך זה משפיע עליך. זה משפיע עליי. דבר. אני מנסה לחשוב. לא עולה לי, איך זה משפיע עליי. תקשיב, האם אתה מסכים איתי שברמה העובדתית יש בעולם הרבה מאוד דברים? בוודאי. כולם מעניינים אותך? לא. לא, זה מעניין אותך יותר, נכון? כן. יפה, תסביר למה. למה? אני מנסה, אני יכול עכשיו לתת לו סיפורים שלמים על אסטרולוגיה, אם זה נכון, אם זה לא נכון, למה חשבו שזה נכון, מה השכל שבה דבר, למה זה כן נכון, למה זה לא נכון, אם זה לא נכון, אפשר לתת לזה לעשות הרבה סיפורים. אבל אני רוצה לדחוף אותו למקום אחר, שיבין שזה לא משנה בכלל אם זה נכון או לא. בסוף, כאילו, בוא נגיד, זה לא משנה אם זה נכון או לא, יותר מכל דבר אחר. בסוף התהליך, יש מציאות, ויש את מה שאתה רוצה. אם מה שאתה רוצה מתאים למה שקורה במציאות, טוב לך. לא מתאים, רע לך. בזה מסתכם הכל, והמאמץ שלך זה לגרום או למציאות להיות מה שאתה רוצה, או למה שאתה רוצה להיות כמו המציאות. זה כל הסיפור, וזה לא משנה מי אחראי או מה אחראי, כאילו, אין לזה משמעות. מה זה משנה? יש אלוהים, אין אלוהים, זה, מה זה משנה? בסוף, יש לך רצונות, יש מציאות, אתה צריך לנסות לבדוק איך אתה עושה את המקסימום ליצור ביניהם התאמה. אם תעשה את זה, הצלחת, סיימת את המשחק, לא תעשה את זה, אתה ממשיך לרוץ. זה לא משנה בכלל כל הסיפורים האלה מסביב. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. הפוקוס צריך להיות במקום אחר. לא איזה תכונה דומיננטית יש לי, וזה, מה זה מעניין אותך איזה תכונה דומיננטית שלך? יש לך בסוף רצונות, הם מלאים. אם כן, אז שום דבר לא חסר לך. ואם לא, אתה בכל מקרה בבעיה עם תחזית אסטרולוגית או בלי תחזית אסטרולוגית. אתה מבין מה אני מנסה לומר לך? כן. מה אתה מבין? שזה לא משנה. ביחס למה זה לא משנה? ביחס למה שאני רוצה. מה אתה רוצה? לא בדיוק יודע.
לא, אבל אם תבדוק מה אני, אם תבדוק ומה יכול להיות שאתה רוצה, נגיד להפיש טוב, אני יודע, משהו בסיסי כזה. יפה, יפה, אבל איך האסטרולוגיה הזה משפיע על מה שאתה רוצה? הוא לא משפיע, אני לא חושב... תראה, אני אתן לך דוגמה. אם נגיד, אתה רוצה להתקבל איזה מקום עבודה, אתה חושב שמה שיגרוך להיות מאושר זה אם להתקבל למקום עבודה הזה, ואתה רוצה לדעת איזה תכונות יותר טובות יש בך, אז אתה אומר, בוא נשאל את האסטרולוג שספר לי על עצמי איזה תכונות יותר טובות יש בי, איזה תכונות יותר טובות יש בעצמך, ואז בעון עבודה אתה תשתמש בתכונות האלה, נניח, בסדר? אבל זה נטו, זה כבר עכשיו שיחה בפני עצמה. אני אומר, אבל אם אתה מספיק מרוכז, מספיק חכם, אתה מבין שבסוף, אם טוב לך או לא, זה תלוי רק בדבר אחד. יש מציאות, אתה רוצה אותה? אם כן טוב לך, אם לא, לא טוב. זה הכל, בזה מסתכם כל התורה כולה. נכון. יפה, עכשיו אם אתה זוכר את זה, אז מה אכפת לך כל שאר הסיפורים בעניינים? פשוט כי זה מעניין. אבל זה לא אמת. מה לא אמת? בן אדם רעב, יכול היה מתענם בכזה דבר? בן אדם רעב? לא, כי יש לו בעיה יותר גדולה על הראש. יפה, את הבעיה יותר גדולה שלך פתרת? פתרתי? אני אפילו היום לא יודע בדיוק מה הבעיה שלי בשביל להגיד לך אם פתרתי. אני אגיד לך מה הבעיה, שם מציאות, היא לא כמו מה שאתה רוצה. יש דברים שאתה רוצה, שלא קוראים למציאות. יש בתוכך מנגנון, שלא משנה מה תעשה, אני אגיד לך שהמציאות לא מספיק טובה. עכשיו, אם אתה מתחיל להתעניין לי באסטרולוגיה, כנראה שאתה חושב שזה איכשהו משפיע על האושר שלך. לא, אני לא חושב שאלתי במקום הזה. שאלתי סתם ממקום באמת תמים. אתה אצלך הכל תמים. מה אתה רוצה? לא יודע. מה המטרה? לא יודע. איך תגיע לשם? לא יודע, אבל תמימות. הכל תמימות. אתה יודע, בזה היית נראה חשוד. נכון, אבל כי כן יש... מי שלח אותך? לא יודע. מה אתה רוצה? לא יודע. אבל זו אמת. אבל תמים, תמים. זה נשאר של התמימות. רגע, אבל האמת היא שאין לי באמת איזושהי מטרה. תקשיב, אתה, נגיד אתה, גם איך שאתה נראה, אתה יודע, נגיד, אתה הולך באיזה מקום עוצרים אותך. אין לי שום מטרה. אני לא יודע מה אני רוצה. אין לי מושג לאיפה אני מגיע, אני לא יודע למה זה מעניין אותי, רק סקרנות. אני יודע שהנהל שלי מסיס. כן, אני מעניין אותי אסטרולוגיה, למה? תמימות, לא יודע, תמימות. סקרנות. אין לי מושג, לא יודע כלום. אגב, זה לא רציני. אני אומר לך, שאתה חושב שזה איכשהו משפיע עליך. כי עובדה שיש דברים שלא מעניינים אותך. לדוגמה, לא מעניין אותך הסרוכים שלך, של הנעליים, באיזה מפעל ייצרו אותם בסין. מה אכפת לך? מה זה משנה לך? כי זה לא משפיע בשום צורה על איכות חייך. אבל אסטרולוגיה, אתה אומר, לא, איכשהו אם זה תלוי בכוכבים, אז. אם זה לא תלוי בכוכבים, אז. אני לא חושב... השאלה מה האז הזה. אני לא חושב שיש מזל שיותר טוב ממזל אחר. אני פשוט חושב שיכול להיות שזה עדיין אומר משהו. מה אומר? עדיין הופך אותך למשהו. שזה שנראית... לא, לא, ממש לא. זה בדיוק מה שאני אומר שזה לא נותן, זה לא נותן יתרון. פשוט עושה אותך משהו X או משהו Y. לא בכך שמשהו X טוב יותר משהו Y. אז מה זה אם היית חושב את זה, אז מה אכפת לך? מה זה אם היית חושב? אני חושב את זה, מה שאני אומר. מה זה משנה לך מה אתה? פשוט תוך עניין. שוב, תגיד שזה סתם מתעמם וזה, אבל... אבל לא, אני מבין שזה מתוך עניין. השאלה למה זה מעניין אותך ולא דברים אחרים. לא כל מה שמעניין אותי, אבל צריך לתת לי תועלת. למה שפשוט להתעניין במשהו כי הוא מעניין אותך. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל לעניין אותך באיפה ייצרו את הסרוכים של הנעליים. ואיך קראו לפועל, איך קראו לאבא שלו, איך קראו לאמא שלו, ומה הוא אוכל שלשום בבוקר. זה, אתה מוכן להשקיע את המשאבים להתעניין בזה? לא, זה לא מעניין אותי. למה לא? ולא כל דבר צריך לספק לך תועלת. למה זה לא מעניין אותך? לא יכול להיות משהו פשוט מאוד מעניין אותך, ומשהו שפחות מעניין אותך? לא. לא יכול להיות דבר כזה? תבדוק. כל מה שמעניין אותך לספק לך תועלת? תראה, כשאתה רעב, מה הכי מעניין אותך? מה הכי מעניין אותך? לאכול. נכון. כי זה מפעיל לך המון תועלת. אם יש שריפה, מה הכי מעניין אותך? לברוח מהשריפה. איך להתחשר אליו? שיציל אותך, נכון? בעיקרון, למה? כי זה משפיע על איכות חייך. כן. זאת אומרת שמה מאוד מעניין אותך, מה שאתה חושב שמאוד משפיע על איכות חייך. אתה לא סתם מתעניין בדברים מסוים, בדברים אחרים פחות. קודם כל, אתה מסכים איתי שאם נגיד, נגיד שאתה מתעניין בכל מיני דברים, ופתאום יגידו לך שאתה חולה באיזה מחלה. כל תחום העניין יעלמו, עכשיו יעניין אותך רק איך למצוא תרופה, נגיד, נכון? למה? כי אתה מתעניין בדברים שאתה חושב שמביאים לך הכי הרבה תועלת. אוקיי, אז... עכשיו, מה האמת? עכשיו, גם כשאתה רואה טלוויזיה ואתה רואה נגיד כדורגל, אתה רואה את זה, למה אתה רואה דווקא את זה? כי איכשהו זה קשור אליך.
אתה גם אתה לא יודע להסביר איך זה קשור אליך, אבל אתה אומר, רגע, רגע, זה מעניין אותי, כי זה משפיע על איכשהו. אם נגיד לדוגמה, אני אגיד לך שהיה פיגוע היום, זה עניין אותך? כן. אתה לא איפה, נכון? כן. אתה לא איפה היה פיגוע. אם הוא היה פיגוע פה, מעניין. אם היו לך פיגוע בסין, למה זה מעניין לך פחות? זה אותו סיפור. מה אכפת לך, מה אכפת לך, באיזה מדינה הוא נמצא? זה יותר קרוב אליי. למה זה מעניין לך יותר? כי זה משפיע עליך. כי זה קשור אליך. כי אתה אומר, רגע, אז אני אעשה ככה, אני אעשה רק כדי שככה יהיה יותר טוב, ככה יהיה פחות טוב. אתה מבין? כן, אני פשוט חושב שיכול להיות... זאת אומרת שהדברים מעניינים אותך לפי אינטרס מסוים. אינטרס שיכול להיות שאם בן אדם הוא מזל מסוים, יכול להיות שזה אומר עליו משהו. ואז מן הסתם אתה תעמוד מול הבן אדם ותדע עליו איזשהו משהו. תדע מה לבדוק אצלו, מה לחפש אצלו, מה לראות אצלו, לזהות אצלו משהו. אז אתה בעצם אמרת שאתה רוצה להשתמש באסטרולוגיה ככלי לדעת דברים על אנשים. לקבל אינדיקציה אפילו בסיסית ומינימלית, כן, על אנשים. השאלה, מה לדוגמה? מה לדוגמה? איזה נגיד אינדיקציה? איזה נגיד לבחור? רגע, אני חייב. מן הסתם זה חלק מהם. רגע, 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 אתה חייב? מה רגע? אני מבקש שאתה אפילו לו, יש לו הסחות הדעת לילד. תקשיב, אתה מדבר איתי, הם לא מעניינים. שמעת? אתה איתי? כן. מדבר איתי, לא איתם. הלאה, מדבר. מה אתה לדוגמה רוצה לדעת על אנשים? נגיד שאתה פוגש בחורה דוגמה. נגיד בחורה. מה אתה רוצה לדעת עליה לפי התחזית האסטרולוגית? לדוגמה, אתה רוצה לדעת האם היא? מה נגיד אתה רוצה לדעת? עקשנית. עקשנית. לא, מזל. תגיד, אתה מוכן לשתוק? אתה מוכן לשתוק? אוקיי, דבר אתה. נגיד עקשנית לצורך אני. עקשנית? אוקיי, ונגיד שהיא עקשנית אז. נגיד שאתה יודע שהיא עקשנית. עכשיו אומרים לך, אתה הולך לאסטרולוג, אומר לך, אני אומר לך שהיא עקשנית אז. אז זה יותר טוב שהיא עקשנית, פחות טוב שהיא עקשנית. איך זה משנה את הפעולה שלך בפועל? אם אתה יודע שהיא עקשנית, איך זה משנה את הפעולה בפועל? מה, לא תכיר אותה כי היא עקשנית? או תרצה להכיר אותה יותר? זה פשוט אינדיקציה. נגיד שאתה יודע שהיא עקשנית, אז מה אם היא עקשנית? מה זה אומר? מה זה מעלה ומוריד שהיא עקשנית? לא מעלה ומוריד שום דבר. אז מה אכפת לך אם היא עקשנית או לא? כנראה שלא כזה אכפת לי. בסופו של דבר, אתה רוצה לבדוק אם אתה יכול להסתדר איתה, נכון? יכול להיות שהיא עקשנית לטובה, יכול להיות שהיא עקשנית לרעה, עקשנית, תלוי על מה היא עקשנית. אתה יודע, עקשנית זה גם יכול להיות טוב, עקשנית זה יכול להיות רע, תלוי על מה היא עקשנית, כמה היא עקשנית, באיזה מינון היא עקשנית, מתי. אני מסכים, ובגלל זה גם המזלות מתקזזים, בגלל שאין משהו יותר טוב או פחות טוב, משהו שהוא איקס, משהו שהוא וואי. ואם תשים לב, שבכל פעם שבמוח שלך פה רץ, זה לא רץ לך שזה מתקזז, אז גם לא באמת אכפת לך מה קורה באסטרולוגיה. מאיפה נובע הדחף שלך להבין אם האסטרולוגיה נכונה או לא? מהמקום שאומר זה כן משנה. במקום שזה כן משנה, אז אתה אומר, אני רוצה לדעת מראש אם היא ככה או ככה. אבל הכל הוא גם משנה, אף על פי שהוא לא משנה. אבל הכל הוא גם משנה, גם כשהוא לא משנה זה איך שהוא משנה. יפה. גם בתוך האחידות יש נפרדות של הערב. יפה, אז קודם כל, הגענו לנקודה מעניינת. הגענו לנקודה מעניינת. מה שאתה אומר בעצם, שזה לא, שאתה אומר כזה דבר, מההיבט של הלא משנה, ההיבט של הלא משנה, באמת מה אכפת לכם אסטרולוגיה נכונה או לא, אוקיי? שאתה אומר שזה משנה לך מההיבט של הכן משנה, אוקיי? עכשיו השאלה מההיבט של הכן משנה, עדיין למה זה משנה לך? גם ההיבט של הכן משנה. איך אסטרולוגיה יכולה לעזור לך? תן לי דוגמה, נגיד, תן דוגמה, לדוגמה, אם האסטרולוגיה נכונה והיא אומרת שככה, אז אני נגיד שהאסטרולוגיה נכונה ואומרת שמחר תמות, לדוגמה, נגיד. זה משנה לך מה אתה עושה היום? לא, אבל כשאני מדבר על אסטרולוגיה, אני לא מדבר על חיזוי עתיד או על מה יהיה היום. זה משהו כללי יותר, כי האסטרולוגיה יותר גדולה בכללות. אני לא טוב אופי לצורך העניין, כי אני לא אומר בזה של היום תהיה חברותי ותכיר מישהו וככה. זה חלק של אסטרולוגיה. אבל זה קשקוש, אבל זה קשקוש. כי אם אתה רוצה להכיר מישהו... זה קשקוש. זה גם שתהיה חברותי בלי קשר למה שאתה טוב בעלי. אני מתכוון על אסטרולוגיה גדולה יותר, כללית יותר. שמה? לא על אסטרולוגיה יומית, על אסטרולוגיה כללית. שיש לך כאילו, הבנתי, שיש לך כאילו, שיש לך כמו יתרונות יחסים במרוץ. שיש לך יסודות, אסטרולוגיה זה מתחלק, יש אומרים שהיקום יש לו את
את הארבעה יסודות שלו. אתה יודע מה ההבדל בין מה שאני מנסה להביא לך למה שאתה מבין, אני אסביר לך. תסתכל, אתה בראש שלך יושב לך, יושבת תפיסה שאומרת שצריך להגיע לנקודה X. אז אתה אומר, אתה רוצה לדעת איך להגיע לנקודה X הכי מהר עם היתרונות שלך באסטרולוגים. בסדר, נגיד. עכשיו, אני אומר לך שבסוף, כל יתרון שנולדת איתו הוא גם חיסרון בדיוק באותו מידה. אין אפילו יתרון אחד שאתה יכול להיוולד איתו שהוא לא גם חיסרון בדיוק באותו מידה. אם נגיד נולדת עם פזיזות, זה טוב ורע בדיוק באותו מידה. בדיוק, לא... בדיוק באותו מידה. נולדת עם ביטחון עצמי. הרגע, אתה מדבר ככה, עכשיו זה מוחלט? ברמה עקרונית, סתם, תחשוב. ביחס, השאלה ביחס לה, אם אתה רוצה להיות מאושר, אם אתה רוצה להיות מאושר, אז אתה יודע. לא תהיה. עכשיו, בוא נ... לא, זה לא משנה, פזיזות או ביטחון, אתה בסוף צריך, אתה בסוף אף אחד מהם הוא לא מספיק טוב. כל מתכזז, כאילו. נכון, יש יתרונות בלהיות עם ביטחון עצמי, ויש יתרונות בלי ביטחון עצמי, יש יתרונות בלהיות שמח, יש יתרונות בלהיות עצוב. מה נגיד החיסרון בלהיות שמח? שאם אתה יותר מדי שמח, זה ברור לך שאם פעם אחת זה לא כרצונך, אתה מאוד עצוב. מה היתרון בלהיות עצוב? שאם זה לא כרצונך, אתה לא יותר מדי עצוב. כי אתה רגיל להיות עצוב. זה נמצא בזה הרבה יתרון, כאילו... כן, אפשר להסתכל על זה מלא מקומות. אז מה זה משנה לך האסטרולוגיה הזאת? אני לא חושב שזה משנה לי. סתם אני רוצה לדעת פשוט מה האמת או החוסר אמת. מה האמת אתה רוצה לדעת? האמת או החוסר אמת. ולמה אתה רוצה? או הקשקוש. ואם אני אגיד לך שלמי שייצר את הסרוכים בנעליים שלך קוראים לו שם כלשהו. אתה גם תנסה לדעת אם זה אמת או לא? או שרפור יותר חשוב לך לדעת אם זה אמת או לא? לא, פה זה פחות חשוב. יפה, אבל אם אתה איש אמת, ואתה בכלל לא בודק את הדברים מתוך אינטרס, רק מתוך לדעת את האמת, אז כל דבר אתה צריך לבדוק מה האמת, למה דווקא את זה? אם זה באמת בלי שום אינטרס, רק בגלל שאתה איש אמת, ואתה רוצה פשוט, אתה לא יכול לישון בלילה בשקע בלי לדעת את האמת. יש הרבה דברים שאתה לא יודע את האמת. ואתה לא ישן בגללם בלילה. כן, למה? אני לא יודע. אני לא יודע למה אני מתעניין יותר במשהו אחד, פחות במשהו אחר. אז אני אומר לך שאיכשהו אתה חושב שזה יכול להשפיע עליך בחיים. אוקיי. עכשיו אני שואל עוד פעם, מה אכפת לך אם האסטרולוגיה נכונה או לא? נגיד שאני אגיד לך שכן, היא נכונה, אז... בבוקר, שקמת בבוקר, בערב, בצהריים, מה זה שינה לך ביום יום? במה? אני חושב שזה לא משנה כל כך. אז למה אתה מתענן בזה? כל כך, אוקיי, וקצת? לא, אני חושב שזה לא משנה. בכלל? כיוונת עכשיו? לא, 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 לא נכון, לא כיוונתי עכשיו. אני אומר מההתחלה שזה לא בשביל, לא בשביל לחיות על פי הסבורות. בכלל לא? בכלל לא? לא, בכלל. אפילו לא טיפה. אולי בצורה תת-תודעתית, כאילו. אולי מי שיגיד לי, אני מזל כזה וכזה, אז באופן תת-תודעתי אולי אני, לא יודע, יתלק משהו. אני לא יודע. אבל זה לא שאני אגיד לעצמי, מזל כזה וכזה, טוב, סבבה, אני עושה להתקרב לבן אדם א' ב' ג'. לא נראה, כאילו לא. זהו. אז למה בכל? אבל כן, כאילו זה אין את זה לדעת, מי הבן אדם? כאילו... מה זה מי הבן אדם? הוא בן אדם. מה זה מי הבן אדם? מי אתה? אתה יודע? מה זה מי הבן אדם? מה זאת אומרת מי הבן אדם? הוא בן אדם שיש לו את כל התכונות, לפעמים תכונות כאלה יותר, לפעמים תכונות כאלה יותר. מה זה מי הבן אדם? מה זאת אומרת אתה רוצה לדעת מי הבן אדם? יש לו את כל התכונות? אתה מכיר מישהו שאין לו את כל התכונות? מה, אתה חושב שאתה רק טיפש? אבל יש תכונות שיותר נכסנו. הייתי אומר, אתה חושב שאתה רק חכם, זה יותר גרוע. אתה חושב שאתה רק טיפש. טוב, אני מסביר עוד פעם. אני רוצה להביא אותך לחוויה שיעניין אותך אסטרולוגיה בדיוק כמו שמעניין אותך, איפה ייצרו את ה... באיזה תאריך ייצרו את הנעליים שלך. דרך אגב, גם האסטרולוגיה, לפי האסטרולוגיה, כי אין איזה משמעות ביחס למה שאתה באמת רוצה. מה שאתה באמת רוצה זה למצוא את הפרינציפ איך לרצות את מה שקורה לך, איך לא לריב עם המציאות. בסוף זה הנקודה. עכשיו בוא נניח שמישהו יבוא ויתחכם ואני רגע, אבל אולי האסטרולוגיה מחליטה לו מה הוא ירצה. אולי האסטרולוגיה מחליטה לו אם ירצה את המציאות או לא, נגיד שאפשר להתחכם. אבל זה גם אם זה נכון, זה לא פותר שום בעיה, כי בסוף אתה צריך לעשות את המקסימום המאמץ שלך, להילחם בזה.
בוא נגיד שאני אגיד לך, תקשיב, יש אלוהים, והוא מחליט מה תרגיש, מה תרצה, מה תחשוב, מה פה, מה שם. בסוף שאתה קם בבוקר, זה לא משנה לך את הפרקטיקה. כי בפרקטיקה, כל זמן שאתה חווה שיש לך בחירה, אז אתה תמשיך לרצות ואתה תמשיך לנוע. זה לא משנה שאומרים לך, תקשיב, אלוהים יודע מה יקרה. בסדר, אבל אני עוד לא יודע מה יקרה, נכון? אז אני רוצה, אתה לא יכול להגיד, כן, אבל אלוהים אמר ש... מה אמר ש... אבל אני עוד לא יודע את זה. מה זאת אומרת? אלוהים אמר ש... אני מנסה לומר שבסוף הפוקוס, אני מנסה את השיחה הזאת לקחת לכיוון, להעביר לך מסר ספציפי שאומר שאתה מתעסק בתפל ולא בעיקר. עוד פעם, המטרה של השיחה הספציפית הזאת, כי יכולתי גם לתת תשובה יותר קונקרטית לגבי אסטרולוגיה נכון, נכון או לא נכון, אוקיי? נכון. אבל אני רוצה להסביר לך שבין אם זה נכון ובין אם זה לא נכון, זה לא באמת מה שאמור לעניין אותך. אוקיי. טוב, בסדר. מה בסדר? שזה לא ישפיע לי כאילו על החיים, אם זה כן או לא. אם אתה טיפש, אם אתה טיפש, אז זה מאוד מעניין אסטרולוגיה. למה זה מאוד מעניין אסטרולוגיה? כי אתה יכול לדעת דברים על אנשים, כי אתה יכול לדעת מה יקרה לך, מה שתרצה, תוסיף מה שתרצה שם, בסדר? אבל אם אתה חכם, אתה אומר, מה זה עזור לי שאני אדע דברים על אנשים? מה זה עזור לי שאני אדע מה יקרה לי? יש בסוף פרמטר אחד ויחיד, שאתה כנראה עוד לא נפל לך, אתה כאילו אתה מבין את זה, אבל אתה עוד לא רואה את זה בעיניים. יש בסוף רק דבר אחד שהוא משנה. אתה רוצה את המציאות? כן או לא? זה מה שמשנה. עכשיו, זה לא משנה מה המציאות בכלל. לא משנה מה יקרה לך. לא משנה מי אתה. לא משנה איזה תכונות אופי יש לך. ואנשים לא משנה איזה אנשים תתקן. אבל לפעמים סתם אנשים סתם מתעניינים בדברים. כמו שיש אנשים שאנשים מתעניינים בכלבים. או מתעניינים בחרקים. זה בכלל הייתה הוכחה רצינית. או מתעניינים בחרקים. כנראה לא הייתם פשוט... סתם מתוך עניין. אתה אומר, אנשים סתם מתעניינים בדברים, הוכחה, מתעניינים בכלבים, בחרקים, דוגמה. אז מי אמר שזה סתם אבל? איך הגעת לזה שזה סתם? כתחביב, כרובי. ולמה יש להם דווקא את התחביב הזה ולא תחביב אחר? אני לא יודע. אז אני יודע, אני מסביר לך. זה לא איזה כלי שהם הולכים להשתמש בו? מי אתה שתחליט? איך אתה החלטת עליהם שזה לא כלי שהם הולכים להשתמש בו? איך זה כלי? איך לדוגמה נגיד בן אדם שמתעניין בחרקים, נגיד זה עוזר לו? לא יודע. אני אסביר לך, לדוגמה. יכול להיות שהחרקים יש להם משמעות כלשהי עבורו. לדוגמה, נגיד סתם, דוגמה שאני מציא עכשיו, נגיד שחרקים זה חיה מאוד קטנה, ברגע שהוא מייחס לחיה הקטנה והרבה משמעות, אז בתת מודע שלו עושה השלכה שיש לו המון משמעות. לדוגמה. וזה כאילו גורם לו להרגיש טוב, וכל פעם שהוא מתייחס טוב לג'וק, נגיד לחרק, אז כאילו בתת מודע שלו הוא כאילו אומר, הם מזלזלים בחרקים כי הם קטנים. וחרקים יש להם עולם שלם, הם מאוד חשובים, אז בתת מודע שלו, כאילו אומר לעצמו, אוקיי, למרות שמזלזלים בי, אבל אני מאוד חשוב. נגיד, יש זה תועלת, זה לא סתם הוא מתעניין בחרקים. ולכן יכול להיות שהוא פתאום מפסיק להתעניין בחרקים. אני במקרה מאוד מתעניין בחרקים, וזה מאוד עוזר, וגם בכלבים. עוזר לך? איך עוזר לך? מבחינה הזאת? מה? איך עוזר לך? בעצם מבחינה הזאת. לא, פשוט בגלל שהוא דיבר על חרקים וכלבים. איך עוזר לך? למה? אחרי זה אני אפרט, אבל... לא, לא, ברמה, כאילו גם זה לא עוזר לך ברמה היסטורית, זה עוזר לך, בדיוק, בדיוק. יש לך תועלת רגשית, זה לא בהכרח תועלת ש... אני מתעסק המון בחקר האבולוציה, ועולם החרקים הוא הרבה יותר עשיר מעולם היונקים, והמון המון פריטים, ותופעות מדהימות באבולוציה של חרקים, ואפשר ללמוד מזה המון דברים על מי שמאמין בתורת האבולוציה, ומאמין שבן אדם מתפתח נגיד מחיידקים, וכל מיני דברים שיש התנגדויות, אז בחרקים אתה רואה את התשובות להתנגדויות בצורה הרבה יותר... משהו לדוגמה... בוא נגיד שהחרקים עוזרים לי להבין מי אני בצורה יותר טובה. הבנת, אז הוא לא סתם מתעניין בחרקים, הוא אפילו מסביר לך, אם מתעניין בחרקים כי ככה ולא בזה כי ככה, יש סיבה. או כלבים גם, דרך אגב כלבים אומרים שחלק גדול מהשרידה של המין האנושי בכלל זה בכלל הדמות של הכלבים. וואלה. כן. אני באופן אישי, הדבר שאני חושב לי בחיים זה הכלב שלי יותר מכל האנשים שאני מכיר ו... אני לא נסים. מה? אתה לא נסים. טוב, תמשיכו את השיחה הזאת אחת. לא, לא קשור. טוב, מה אתה הבנת? שזה לא משנה. בכלל לא משנה. כן, זה מה שאתה אומר, כן. ולפי מה שאתה חושב? אני עדיין טוען שאני רוצה לדעת על אסטרולוגיה באופן... אני עדיין טוען שאני... ולא מתוך אינטרס? מה אכפת לך להודות שיש אינטרס? כי
להודות אם אני לא רוצה... תראה, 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 זה או שיש לך אינטרס או שאתה משוגע. מה? אני אסביר לך למה? אז פחות שיש אינטרס שאני... רגע, אני רוצה להסביר לך את מה שאומרתי, אני רוצה להסביר לך את מה שאומרתי. למה או שיש לך אינטרס או שאתה משוגע? כי אם אין לך אינטרס, אז סתם משוגע שמתענן בזה, למה אתה לא מתענן בדברים אחרים? סתם מה, טירוף כזה? אפילו שאתה חולם חלום בלילה, יש סיבה למה חלמת אותו ולא חלום אחר. יכול להיות שיש סיבה. אתה מסכים איתי? יכול להיות שיש, כן. יכול להיות שיש. לא, אתה לא חולם בלילה שאתה מדבר בסינית. לא, יש משמעות לחלום. משהו בתת מודע או במודע. נכון, הייתה סיבה. זה לא פתאום, אפילו סיוט בלילה היה סיבה איך הוא הגיע לשם. יכול להיות שאני לא מוצא את המילה, שאני אפילו לא מוצא את הסיבה, למה זה מעניין אותי. אני כן יכול להגיד שאני לא חושב שאדם שיש לו מזל א', יעזור להצליח בחיים יותר מאדם שיש לו מזל וואי. אני יכול להגיד שממש אני לא... זה אני ממש לא מאמין, זה לדעתי שטויות. אבל מה כן? אני כן חושב שזה אומר משהו. מה הדוגמה? מה זה אומר? למשל, אנשים למשל אומרים, אני אגיד כמה, אנשים למשל מדברים על מזל מסוים, כאילו מפרטים על מזל מסוים, ואז אתה רואה על בן אדם מסוים, שהוא יליד המזל הזה, שיש לו באמת תכונות שהן דומות למזל הזה, המתואר. אתה מכיר מישהו שאין לו תכונות שדומות למזל המתואר. אבל עכשיו אנחנו עוברים לרובריקה של אם זה נכון או לא נכון. אז בוא נשאר ברובריקה של זה לא משנה אם זה נכון או לא נכון. למה? זה כאן כאילו... כן, בוא נניח, לא. תוך מקום של זה נכון או לא? לא, אז אני אומר לא, בוא נחזור לרובריקה של מה זה משנה אם זה נכון או לא. תקשיב, תקשיב טוב טוב, תקשיב. להגיד שזה משנה... אבל בעצם כלום לא משנה. אין משהו שהוא משנה. אם היית מבין את זה מצלך היה טוב. למה? אין משהו... לא היה לך יותר שום שאלה. אני מבין, אבל יש הבדל... אה, חסך אותך שאלה. יש הבדל בין להבין לבין להפנים ולחוות. מסכים איתך, זה נכון. אז זה כבר אני מבין. אני פשוט לא חווה את זה. לצערי, שאני מאמין שאני כן חווה. אז האם אתה מסוגל להכיר בכך, כן. שברמה השכלית... אתה שואל האם אסטרולוגיה היא נכונה או לא, מתוך מקום תמים. למה? כי ברמה השכלית, מה אכפת לך אם היא נכונה או לא. כן. אבל ברמה הרגשית, אתה לא באמת במקום של מה זה משנה, כי אתה עדיין חושב שזה כן משנה, אם ככה או ככה. ולכן אתה שואל על אם אסטרולוגיה נכונה או לא, במקום שאתה כן חושב אם זה, שזה כן משנה. אז לפעמים שאתה אומר, אדם שמגיע למצב המאוד שלם הזה, אין לו בכלל שאלות. הוא לא שואל כלום, הוא לא מתעניין בכלום. או שהוא מתעניין בכל באופן שווה. אי אפשר להתעניין בכל באופן שווה. כי יש יותר מדי דברים כדי שתתעניין בכל באופן שווה. כמו שרוך נעליים. אם בן אדם, תראה, תראה, יש לי של הבן אדם שבע, מתעניין באוכל? לא. אבל באופן כללי כן, יכול להיות שכרגע הוא שבע, אבל מאוד מעניין אותו כל העניין הזה של מה עומד מאחורי האוכל ואיך יוצרים טעם כזה או טעם כזה. בן אדם עיוור מתעניין בצבעים? לא. לא. מה ההבדל? הוא לא יודע מה זה. כי השבע... הוא לא יודע מה זה צבעים. כי השבע מדמיין שעוד שעתיים הוא ירעב, ולכן הוא מתעניין באוכל בשביל עוד שעתיים. אבל העיוור אומר, זה אף פעם לא, גם אף פעם זה לא יכול לעניין אותי צבעים, אף פעם לי צבעים. יפה, אז מה זה אומר באמת? שבן אדם חכם, נגיד מוחלט, שהגיע לאושר המוחלט, באמת. לא יתעניין בשום דבר. נכון. יכול להיות באמת כזה דבר. וזה יותר טוב או פחות טוב? לא יודע. תלוי את מי שואלים. אותו, אותו, הוא מעדיף את זה. למה הוא מעדיף את זה? כי הוא לא מחפש יותר. זה כמו כולם מנסים לפתור את החידה, והוא כבר פתר אותה, הוא נח. נכון. אבל מצד שני, יש מי שעדיף לא להיות שלם, כדי שהוא יוכל לרדוף אחרי התשובה. אתה מכיר מישהו כזה? מה זאת אומרת? שמעדיף לא להיות שלם. יש הרבה אנשים בתת מודע שלהם, לדעתי. בתת מודע, אבל באופן מודע, יש מישהו שחסר לו איזה, שיש לו בעיה, ויגיד לו בוא נפתוח, יגיד לא רוצה, רוצה להישאר עם הבעיה. מישהו אחד בסיטואציה... באופן מודע, לא יודע, באופן תת מודעתי, אני בטוח שיש הרבה אנשים. בטוח יש הרבה אנשים שרוצים שיהיה להם רע. או שאחד שפתר, אז הוא נכנס למשחק הזה. טוב, תקשיב. מה שאני מנסה להעביר לך זה מסר כזה. יכולתי להיכנס איתך לסיפורים מכאן בדודה החדשה, אם אסטרולוגיה זה נכון או לא נכון, אוקיי? המהות של המסר היא, תתעסק בעניינים שלך. עכשיו, אני מבין שאתה חושב שאסטרולוגיה זה חלק מעניינים שלך, סקרנות, נטו. בן אדם מאוד סקרן, רוצה לדעת האמת, כל כך מטריד לך מה האמת, אני מבין. אבל אף על פי כן, בסופו של דבר זה פחות משנה המציאות, זה יותר משנה
הרמת התאמה בינך לבין המציאות. האם אתה מוכן להסכים על זה? כן. ומהמקום הזה, מה שאתה צריך להתעניין יותר, זה איך אני גורם לעצמי, או האם יש דרך לגרום לעצמי שנרצה את המציאות. זהו, זה השורה התחתונה בסוף. אוקיי. עכשיו, אם אתה חושב שזה קשור לאסטרולוגיה, אז זה מעניין, אז בוא נבדוק, השאלה, האם זה קשור לאסטרולוגיה? שתרצה את המציאות או לא? בוא נתן דוגמה. למשל, יש מזל שנקרא מזל דגים. אומרים לאנשים שהם בני מזל דגים, שהם אנשים שהם זורמים, זו תכונה של המזל, שהם זורמים עם המציאות. שהם פשוט יש את המציאות והם זורמים איתה. אם אנשים מסוימים, הם זורמים איתה. זאת אומרת שהם לא... הם לא באים ואומרים, אני כזה וכזה, או אני... למה? הם אומרים, הם אומרים. הם פשוט... למה? אבל הם כן אומרים. הם מגדירים את עצמם על פי הסביבה שלהם. אבל הם כן אומרים. הם זורמים עם המציאות. מה זאת אומרת זורמים? שבעצם מתנגדים לכל מצב שבו אנשים מתנגדים למציאות. או שבהם זה הם זורמים. אין דבר כזה, אין דבר כזה, או שהם זורמים או שלא. אם נמצאים עכשיו בסביבה של אנשים... אם זורמים, אז הם בעצם מתנגדים אלה שמתנגדים. אם נמצאים בסביבה של אנשים מתנגדים למציאות, יכול להיות שהם יזרמו עם ההתנגדות הזאת. אז למה הם מתנגדים? לרצון שלהם להתנגד לאותם אלה שמתנגדים. אתה לא מבין שכל תכונה היא גם ההפך שלה? אם אתה זורם עם משהו, אז אתה בעצם מתנגד לרצון שלך להתנגד למשהו הזה. אז בעצם אין הבדל. בין מזלות, כאילו, הכל אותו דבר. אין הבדל בין תכונות, אין הבדל בין מזלות, אין הבדל בין יש לאין אפילו. זה יותר מעניין מאשר אם אסטרולוג הזה נכון או לא. כי זה מוציא אותך מהלופ, זה מוציא אותך מהלופ. מצד שני יש אדם שאתה רואה עליו שהוא מאוד קר ושקול, ואדם שאתה רואה עליו שהוא מאוד לחוץ וטוויצ'י ולוקח כאילו ומאוד רגיש לכל דבר שאומרים עליו. אתה רואה את ההבדל הזה מול העיניים שלך. איך אתה יכול להגיד שהם כאילו רואים במה של האדם משדר, אתה יודע, שפת גוף שלו. איך אתה יכול להגיד שזה אותו דבר? איך אפשר להגיד שזה אותו דבר? כשאתה רואה את ההבדל באופן בבירור מול העיניים. תסביר לי, מה ההבדל? מה זה משנה בכלל? מה זה משנה? מה זאת אומרת בן אדם קר ושקול? מה הכוונה קר ושקול? שהוא נגיד לא עושה שום דבר עד שהוא לא מבין למה הוא עושה את זה? מה הכוונה קר ושקול? בוא נגיד בן אדם שפשוט... או שהוא קם בבוקר וכזה זזיתים והוא מתחיל לעשות פעולות ולא יודע למה. בוא נגיד אדם שאומרים לו משהו והוא לא לוקח ללב כי הוא יודע שזה לא האמת או שאולי זה אמת וזה לא מעניין אותו. בוא נגיד יש אדם שאומרים לו משהו וזה פשוט לא מעניין אותו, כאילו פשוט לא ממש מעניין אותו מה אמרו עליו. בכלל לא מעניין אותו. בוא נגיד שהוא חי עם זה בשלום, הרבה יותר מאדם אחר. רגע, עכשיו כבר החלפת לי גרסה, זה מעניין אותו, אבל הוא חי עם זה בשלום. אוקיי, אז בוא נגיד שהוא... תבחר צד. תיקנת אותי, בוא נגיד שהוא חי עם זה בשלום, הרבה יותר מאדם שלא חי עם זה. עם מה הוא חי בשלום? עם זה שמישהו אמר עליו משהו, הוא חושב עליו משהו מסוים. הוא חי עם זה בשלום? מה זאת אומרת חי עם זה בשלום? מה הכוונה חי עם זה בשלום? מה הכוונה חי עם זה בשלום? זה שהוא פחות מעסיק אותו. ויש את אדם אחר שאומר... יותר מעסיק אותו. ויש את האדם שיותר מעסיק אותו, למה חושבים עליי ככה? נו, ומה זה משנה? ומה זה משנה אם זה יותר מעסיק? אוקיי, והוא שזה לא מעסיק אותו, אז הוא מוטרד מדברים אחרים יותר. כל אחד מוטרד במשך היום מאותו כמות דברים, כאילו מאותו כמות. אבל אתה יכול לקצת אותו דבר? אחד מדברים כאלה, יש אחד שמוטרד ממה חושבים עליו. כן. ואז הוא לא מוטרד מדברים אחרים. כי אין לו זמן להיות מוטרד מדברים אחרים, אבל בן אדם שלא אכפת לו מה חושבים עליו, הוא עושה מוטרד מדברים אחרים, מוטרד... ויש להם שפשוט מוטרד יותר או מוטרד פחות. מה? אין דבר כזה? יש דבר כזה, אין דבר כזה. כולנו מוטרדים באותה מידה. כן, תמיד, רק שאלה למה. אבל יש אנשים שסובלים מהפרעות חרדה ויש אנשים שלא. לא נכון. יש אנשים שאצלהם החרדה כל כך גדולה, שהם מפחדים לבטא אותה. גם זה יש. יש אנשים שלמה זה נראה לך שלם חרדה, יש לו חרדה כל כך גדולה, שאם יגידו שיש להם, שאם רק יצלי, הרי אם החרדה רק תפרוץ החוצה, הם ימותו במקום, אפילו כדורים לעזמו. עכשיו, אלה שמבטאים חרדה, זה אלה שהם פחות בחרדה. וואל, באמת? תבדוק. ועכשיו אמרת שאין הבדל, שזה אותו דבר, אז יכול להיות יותר ופחות. אבל מצד שני, אלה מבטאים את החרדה, אלה לא מבטאים אותה. אחרי זה מתכזז. אז מתכזז. איך אפשר לדעת את זה בוודאות, שאין להם חרדה? אם תבין מה זה חרדה, מה זה חרדה? רצון. אבל מה השורש? רצון, נכון? אתה מי יש מישהו בלי רצון? לא, אחד רוצה שיחשבו עליו, ואחד רוצה להצליח שם. אבל כל אחד רוצה משהו, ואם ההוא אין לו חרדה, אז מצד שני גם אין לו שמחה. כי אם הוא לא רוצה, אז הוא גם לא שמח. נכון.
נו, אז מה עשינו בזה? אז מה זה נתן? זה לא נתן כלום. בגלל אנשים מפחדים לעשות, לוותר על הרצונות שלהם. כי אז הם לא יכולו ליהנות. אז מה עשינו בזה? שאין לו חרדה, יש לו חרדה. מה זה משנה בכלל? בסוף שניהם נהנים אותו דבר. בסך הכל הסופי שניהם נהנים וסובלים אותו דבר. הוא אמנם מאוד סובל מחרדה, אבל מצד שני, אם עושים לו משהו, זה הוא מאוד טוב לו. ברור שהוא לא בחרדה. אז אני מבין, בסדר. הוא לא ממש טוב. נכון. אז זה מתכזז. נכון. נו, אז מה אתה אומר? חר של חיים. אה? חר של חיים. או חיים נפלאים. טוב. טוב, אתם הבנתם מה אני מנסה להגיד לו? אני מנסה... לא, אני רגע רוצה להסביר משהו, כי השאלה הזאת אם אסטרולוגיה היא נכונה או לא, היא מלובשת בהרבה שאלות נוספות. לדוגמה, האם אבולוציה היא נכונה או לא? האם בנו מעקוף או לא? האם יש אלוהים? מברת העולם? באיזה תאריך? באיזה שעה? מה הוא רוצה? כל מיני שאלות משאלות שונות ומשונות. השאלה בסוף מה זה משנה? מה אתה רוצה? אתה רוצה לרצות, נגיד, אם תבדוק מה אתה באמת רוצה, אז אתה בסוף רוצה משהו שביחס אליו זה לא באמת משנה איך העולם נברא, איך הוא נוצר. למרות שאני יכול להגיד שזה כן משנה, כן? אבל אף על פי כן אני מושך את זה כרגע לא משנה. ברמה העקרונית, מה זה משנה אם יש אלוהים או אין אלוהים? בסוף, טוב לך, אתה רוצה את המציאות? טוב לך, זה לא אכפת לך אם יש אלוהים. ואם לא, ואם אתה לא רוצה את המציאות, גם לא אכפת לך אם יש אלוהים. אז מה זה משנה אם טוב לך?